שלום, אני תומר ואני אציג לכם את פלניט. פלניט היא תוכנה ממשפחת ה-APS, Advanced Planning and Scheduling, המסייעת ומהווה כלי עבודה מרכזי למתכנני הייצור, מחלקות טאפי במפעלים השונים. האתגר הראשון שלנו הוא תמיד להתחבר ולתאר את העולם התעשייתי של כל הכוח, מי הם מרכזי העבודה ומהי העבודה. לרוב זו פעולה בפקודת עבודה, ושאר הנתונים המשתתפים. אנחנו לומדים עם כל הכוח מה קובע את משכי זמן הייצור, כיצד זה מנוהל במערכות המידע על מנת להמעיט ככל שניתן בתחזוקת נתונים מיותרת. תמיד מעניינים אותנו גם גורמי המעברים בין המוצרים וקווי הייצור השונים, סטאפ, וכיצד מתקבל רצף עבודה יעיל. כבר בהתחלה אנחנו מקבלים כלי עבודה ידני המאפשר שיבוץ, בדיקות what if של מצבים שונים ובחינת המשמעויות. בפלניט שמנו דגש על נראות הנתונים. תצוגת הגאנט מאפשרת צפייה בתמונה הגדולה, עומס על המכונות ומבט כולל על תחזית ותוכנית הייצור. תצוגת הרשימה מאפשרת צפייה בפרטי הייצור ובתור בכל אחד מהקווים בדומה לאקסל. הדשבורד מאפשר צפייה בעומסים באופן כללי, להבדיל מ-BI תצוגה זו חיה ומתעדכנת עם השינויים בתוכנית. גרף העומס מאפשר לסכום פרמטרים שונים על ציר הזמן, כמו למשל מספר עובדים הנדרשים בכל רגע נתון בהתאם לתוכנית. על גבי הכלי יצרנו יכולות ניווט, סינון ומיון. ניתן להתמקד בעבודות על פי כל תכונה שנרצה. ניתן למשל לאתר בקלות את כל הפקעות אשר צפויות לאחר לתאריך ההספקה הנדרש. בנוגע לחומרי גלם וחומרים בתהליך, ולהבדיל מה-MRP הסטנדרטי הקיים במערכת, יצרנו מנגנון בקרת מלאי מובנה המאפשר הקצאה דינמית של החומרים בהתאם לתוכנית המשתנה. אנחנו מציגים התראות ברורות של כלל החריגות הצפויות וכן יכולות תחקור של כל אחד מהמרכיבים תוך בחינה ובקרה של כלל תנועות המלאי הצפויות. באופן כזה ניתן להימנע מתקלות מבעוד מועד ולהבטיח את רציפות הייצור. כמובן שפלניט כוללת גם מנגנון שיבוץ אוטומטי ואופטימיזציה. שיבוץ האוטומטי מבוסס מנגנון ציונים ועלויות אשר מותאמים לכל הכוח. בסופו של דבר, המערכת יודעת לבצע שיבוץ מחדש באופן אוטומטי, כאשר לאחר קבלת תוצאת השיבוץ ניתן להתערב ולבצע גם פעולות ידניות. ניתן לצפות בסרטונים נוספים על מנת להעמיק בתחומי העניין השונים.